משאבה בורגית תוצרת אלוויילר גרמניה, דגם SPF 10R46, קצר, חומרי מבנה ברזל, משאבה איכותית לעבודה תעשייתית ואינטנסיבית. מיועדת לשמנים ודלקים בצמידות 150 סנטי פורז, משמשת בדרך כלל להזנת דלקים במערכות בעירה והגברת לחץ במערכות הידראוליות לשמנים. 3 ברגים, מניע מרכזי ושני ברגים מונעים צידיים, מנוע תלת פאזי 2.2 קילוואט, 2900 סלד. פתחים מסוג פלנג' 1 צול עם פתח לחיבור שעון לחץ, פילטר אינטגרלי בצד היניקה עם פתח ניקוז, שעון לחץ מובנה על הפילטר לאבחון מצב הפילטר הכולל ברז ניתוק.